שלום לכולם, כאן שלומי מ-itextor.co.il. היום אנחנו מציגים בפניכם את CaseMate Phantom לסמסונג גלקסי S3. CaseMate Phantom זה אחד הכיסויים החדשים והמוצלחים ביותר של CaseMate. בניגוד לשאר הכיסויים שלהם, זה כיסוי שנותן הגנה היקפית מלאה על כל המכשיר, גם על המסך. כמו שאפשר לראות, יש כאן חלק מיוחד שזה מסך פלסטיק מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד דגם, שלא מפריע לעבודת הטאץ'. הוא יושב בצורה מאוד פשוטה על המסך של הגלקסי 3. כמו שאפשר לראות, הוא יושב בצורה מדויקת. החלק השני שמהווה את ההשלמה של ההגנה, זה חלק שיושב על כל הגב ועל כל הצדדים של המכשיר, שעשוי בגבו מפוליקרבון מאוד מאוד קשיח, זה פוליקרבון כפול. כל הצדדים שלו נותנים הגנה גם על השקעי טעינה, על השקע הטעינה כאן, על השקע של הווליום, על השקע של האוזניה, וכמובן כל המסגרת עשויה מסיליקון מאוד מאוד קשיח, שלא משנה איך זה נופל, יש לנו הגנה מקסימלית. כמו שאפשר לראות בצורה פשוטה, אנחנו מכניסים את הכיסוי פנימה עם הגנת המסך. אפשר לראות שהוא נותן לנו הגנה מלאה היקפית על המכשיר. אני אעשה לכם טסט גם, אני אזרוק את המכשיר שלי מגובה, ואפשר לראות שלא קרה שום דבר למכשיר, המכשיר עובד בצורה תקינה. אם אתם מחפשים כיסוי שייתן לכם הגנה מקסימלית על המכשיר, גם על המסך, אמנם הוא טיפ טיפה עבה, אבל נותן לו מראה עיצובי מאוד מאוד מיוחד, CaseMate Phantom לסמסונג גלקסי S3, זה הכיסוי המומלץ ביותר, הוא זמין בצבע שחור ובצבע שחור לבן.